מה קורה חברים? כאן עידן in the clash, והיום אנחנו בסרטון מיוחד, שונה וחדש בערוץ. אנחנו מתחילים בסדרה חדשה עם השחקן השני שלי, כמו שאתם רואים, in the clash יוטיוב, לא השחקן הרגיל אינדיפנדנט יוטיוב, 2300 גביעים. כן חברים, אני פתחתי שחקן חדש בשביל לעזור לכולכם, לכל הסאבים שלי שבארנות הנמוכות ולא ב-4000 ומשהו כמוני, ואנחנו הולכים לעזור לכם לעלות בארנות. כמו שאתם רואים, אני באמת הרגע עליתי לארן ה-8, ובגלל זה אני עושה את הסרטון הזה ממש עכשיו אחרי שעליתי. אין לי אף אחד מהקלפים שאתם רואים פה, ממש אף אחד מהם, כי ממש הרגע עליתי. כמו שאתם רואים, אייס גולם, אייס ספיריט, אין לי אותם, ואני אקבל אותם בהמשך. עליתי עם הדק הזה, אוקיי חברים? כמו שאתם שמים לב, אני רמה 6, ממש רמה 6, בארנה 8, שזה ממש לא קל. כל מי שבארנה 8 הוא רמה 8 או 9, ובקושי יש 7, אבל כולם, כל מי שאני שיחקתי נגדו אפילו ב-2000, ולא ב-2300, היה ברמה 8 או 9, וניצחתי את כולם, כי כמובן שאני יודע לשחק קצת יותר ברמה מהם, אני לא חדש במשחק כמוהם, אבל הדק שעליתי איתו זה הדק הזה, וזה דק באמת טוב ובסיסי, שכל אחד יכול להשתמש בו. זה דק, כמו שאתם רואים, ממש עם אפיק אחד, והמון קומונים וררים שיש לכולכם, אוקיי? לכל השחקנים עד 3000 גביעים, ואפילו ב-1500-2000 יש את הקלפים האלה. מגה מיניון אולי פחות, אבל זה לא קלף כזה נדיר שברמה 4 לא בלתי אפשרי לעלות אותו. עכשיו, כמו שאתם רמות שלי ממש נמוכות יחסית ל-2300, אני בטוח שרובכם שמסתכלים עליי עכשיו הם ב-2000-2500 גביעים, ויש להם רמות הרבה יותר גבוהות מזה, ואומרים, מה החלטתם עם הרמות האלה? אז כמובן שאני שחקן יותר טוב במשחק, אבל אני רוצה להציג לכם את הדק הזה כדי שתדעו ותנסו לעלות איתו גביעים. הדק הזה יכול לעבוד לדעתי אפילו עד 2800 ואולי 3000 גביעים, למרות ש3000 זה כבר לג'נדרים ולא הייתי מתעסק עם הדק הזה בסבב גביעים הזה, אבל עד 2500 חופשי אפשר להשתמש בדק הזה. הדק הזה מתבסס בהוג, בהתקפה ביחד עם הוולקירי. מה זאת אומרת? אנחנו שמים את הוולקירי, ולאחר מכן שמים את ההוג מאחוריה שידחוף את הוולקירי, ובזמן שהוולקירי מתנקקת את הבניין, כלומר הבניין יורה עליה, ההוג מתקדם עם חיים מלאים לכיוון הבניין, אוקיי? כלומר, לה יש הרבה חיים, אז במקום שהבניין נפגע בו, הוא פוגע בה, והוא מתקרב לבניין עם חיים מלאים. עכשיו כמובן שצריך להיות ערניים ולהיות מוכנים עם האצבע על זאפ או פיירבול, במקרה של הגנה של מיניונורד וכולי. כמו שאתם תראו במשחק שאני הולך להראות לכם, משחק העלייה ל-2300 גביעים לארנה 8, שזה משחק מאוד קשה. אז זה בעיקרון ההתקפה. עכשיו כמובן שלהגנה יש לנו המון דברים, יש לנו תותח, יש לנו את הסקרמי נגד הוג, נגיד יש לכם שתי טכניקות להגן על הוג, כמובן שגם אפשר מגה מיניון, אבל זה העיקרי, סקרמי וקנון, נגד התקפת ג'יינט אפילו, זה יכול להיות שילוב מדהים נגדו. כמובן שגם הוולקירי להגנה טובה נגד ברברים וכולי, כמובן שיש לנו את המוסקטיר ואת המגה מיניון נגד אוויר, וכמובן ספלים. אז כמו שאמרתי, התקפה מתבססת על הוג בעזרה של ולקירי, אפשר גם מאחורה לשים מוסקטיר מאחוריהם שהיא תתמוך, כמובן שיש הרבה אליקסיר, לא סתם לזרוק דברים, ופיירבול וזאפ. עכשיו חבר'ה, לפני שנתחיל, במשחק הניצחון שלי לארנה 8, כמו שאתם רואים, 1-0 לי, רציתי לראות לכם את המשחק עלייה, יש לי טיפ מאוד חשוב להביא לכם. הזאפ והפיירבול זה ספלים שצריך להיות מאוד ערניים במשחק בשביל לזרוק אותם. מה זאת אומרת? כשאתם בהתקפה לדוגמה עם הוג, ואתם יודעים שלהריב יש הגנה של ברברים או מיניונות, והוא שם אותם בדיוק אותו מיקום כשאתם מתקיפים, אתם צריכים מראש לחזות או להיות לפחות מוכנים עם האצבע על הזאפ. זאת אומרת, כשאתם שמים הוג, כבר להיות עם האצבע על הזאפ ולהיות מוכנים לשים אותו על הבניין שאתם מתקיפים ועל ההגנה שהיריב הולך לשים. כלומר, אל תחכו שהוא קודם ישים, ואז תיקחו את האצבע ואז תשימו את הזאפ, כי אז כבר ההוג שלכם ימות. תמיד קחו את האצבע, שימו אותה על הזאפ, תהיו מוכנים, ואז תשימו אותה כמה שיותר באיקון. אז אנחנו עכשיו הולכים לראות את משחק העלייה שלי. כמו שאתם רואים, יש לו מיניון הורד רמה 11, הייתי בשוק. אשכרה שחקן ב-2270 גביעים שיש לו מיניון הורד רמה 11. אפילו בשחקן הראשי שלי, המיניון הורד שלי רמה 11. אז אין לי מושג איך הוא רק ב-2300 גביעים, הוא כנראה ממש גרוע, אבל הרמות שלו פשוט מוגזמות. כמו שאתם רואים, פרינס רמה 4, מיניון הורד רמה 11, זה כל כך מוגזם. חבר'ה, שתבינו שזה 2300 גביעים. זה ממש נמוך, ובשביל מיניון הורד רמה 11, וכמו שאתם רואים עכשיו פייר ספיריטס רמה 10, זה פשוט מטורף. כאילו הקומונים שלו רמה 10-11, קומונים שלי רמה 7-8. עכשיו כמו שאתם רואים, טק, הייתי מוכן עם האצבע על הזאפ, וברגע שראיתי סקרמי, טק, ישר הורדתי את הזאפ, וזה הספיק להוג לתת עוד מכה. אז זה באמת מאוד חשוב, וזה הטיפ הכי טוב שלי לתת לכולכם, אפילו שחקנים ב-4000 ומעלה שיודעים מן הסתם את הטריק הזה. זה לא טריק, זה פשוט לקחת את האצבע כשאתם מתקיפים על הספל התומך שלכם, פיירבול, זאפ וכולי, ולהיות מוכנים עם האצבע על ההתקפה, כדי שיהיה זמן תגובה מהיר יותר. כמו שאתם רואים, אני מגן פה על הוג ומיני פקה, לא ידעתי שההוג יהרוס את התותח הזה בשתי מכות, ולכן גם המיני פקה הגיע לבניין. ההוג הזה פשוט הגיע מאוד מהר, והוא חזק בטירוף, אז הוא הוריד לי את התותח בשתי מכות, ובגלל זה גם המיני פקה נתנה מכה. אבל כמו שאתם רואים, אנחנו עדיין בהובלה, שמים את ההוג להתקפה.
עכשיו כמו שאתם רואים הוא שם מיניון הורד להתקפה, להגנה אני מתכוון, והם פשוט חזקים חבר'ה, רמה 11 זה נורא, אפילו אחרי הזאפ, אז לבניין שלי לקח 2 מכות להוריד כל מיניון. זה פשוט מוגזם, שמתי תותח כי פשוט ראיתי מתקפה מטורפת מגיעה והייתי חייב שהמיניונים יתמקדו במשהו אחר ולא יהרסו לי את הבניין. אם לא הייתי שם את התותח הזה, הבניין שלי היה נופל 100%. אז מזל שעשיתי את זה, ועכשיו הוא מתקיף עם פרינץ, לצערי אין לי סקארמי, אז אני שמתי פלקירי בלית ברירה, ואז כשהתמלא לי האליקסיר, שמתי כמובן גם סקארמי, סקארמי זה סקלטון ארמי, מי שלא מבין מה אני אומר, זה קיצור, קוראים לזה סקארמי, והרגנו את הפרינץ. כמו שאתם רואים כרגע, המצב הוא לטובתו, כי לא יש בניין אחד עם 1300, ולי יש בניין אחד עם 1300 ו-1000. אך כמו שאתם תראו, אני עשיתי מהפך, אני ניצחתי אותו כמו שצריך, הגנתי ממש פצץ, וניצחנו את המשחק הזה, ועלינו לארנה 8 נגד מישהו עם מיליון הורד רמה 11. שאני אומר שוב, מאוד מאוד מוגזם. וכמובן ספארקי רמה 2, אבל הסיבה שהתעלמתי מזה, כי ספארקי זה קלף כל כך לא במטה. אם יש לכם אותו, אל תשתמשו בו, הוא פשוט לא טוב. כמו שאתם רואים, אני עם רמות כל כך נמוכות. עם ולקירי רמה 3 נגד לג'נדרי רמה 2 מנצח. תסתכלו, הררים שלי רמה 3 ו-5 ו-3 7, ועדיין ניצחתי. עכשיו שימו לב לפיירבול, מאוד מאוד מדויק. הוריד גם את ההוג שלו, גם את המיניון הורד שלו, וההתקפה שלי הייתה מדהימה, הורדנו בניין, ההגנה הייתה ממש ממש טובה. פיירבול הוריד גם מיניון הורד וגם הוג, שביחד עולים 9, אז באמת מאוד רווחי. כמובן מכין את ההגנה לספארקי, שם זאפ, ואני לא רואה שום סיבה שנפסיד. שם תותח לצד השני, מושך את ההוג, ואז גם ככה הוולקירי, המוסקטיר פוגעת. שם פיירבול כדי להרוג את... לא שמתי פיירבול, שמתי ולקירי, כי באמת זה יותר יעיל. וכמו שאתם רואים, עכשיו שמתי פיירבול על המיניון הורד, וניצחנו את המשחק נגד שחקן עם רמות מאוד מאוד גבוהות. הוג רמה 7, ולי יש ררים רמה 4 ו3, ורק ההוג 5, זאת אומרת יש לו יתרון של 2-3 רמות מעליי, שלא לדבר על הקומון עם רמה 11, וניצחנו את המשחק עם הדק. אם אתם רוצים להבין את הדק טוב יותר, תחזרו לתחילת המשחק ותראו בדיוק איך השתמשתי בקלפים באיזה סיטואציות, כדי להבין מתי לשים מה. אני מקווה שהסברתי כמו שצריך, אני אגיד פעם אחרונה, ההגנה שלכם בעיקר זה סקארמי, תותח, ולקירי ומוסקטיר. כמובן שיש גם מגה מיליון ליתר ביטחון, אבל אני הכי ממליץ על הקלפים האלה להגנה, כי סקארמי זה טוב נגד ג'יינט, נגד הוג וכולי, כי זה גם חוסם וגם עושה המון דמג'. כמובן תותח כדי למשוך אותם הצידה, ויש לנו ולקירי נגד סקארמי, ברברים וכולי, מוסקטיר ומגה מיליון נגד דברים אוויריים כמו לava, כמו בלון. זה באמת דק שמכסה הכל, כמובן 2 שיקויים והוג. באמת דק שמכסה הכל, ממוצע של 3.4 שזה באמת סבבה לגמרי, לא צריך יותר גבוה מ-3.5, מתחת לזה זה מעולה. ועלינו איתו לארנה 8 עם רמות מאוד מאוד נמוכות, שאני בטוח שלכולכם יש רמות כמו שלי או יותר גבוהות. אני כמעט בטוח שלרובכם הגדול אין רמות יותר נמוכות מזה, זה רמות מאוד נמוכות יחסית לכולם, לא משנה בכמה גביעים אתם, כי השחקן הזה מאוד מאוד חדש. אז חברים יקרים, זה היה הסרטון להיום, רציתי לתת לכם דק ובאמת לענות הן נמוכות, כי אני בטוח שרוב הסאבים שלי הם בארנות מתחת ל-3,000-3,500, מקווה מאוד שעזרתי לכם, זה היה הדק שלי להיום. אני בארנה 8 ברמה 6, זה מאוד מאוד לא פשוט להיות רמה 6 נגד רמות 8-9, יש להם יתרון מאוד גדול עליי, אבל אני שחקן עם קצת יותר ניסיון, אז אני ניצחתי. מקווה שנהנתם מהסרטון, אני הייתי עידן אין דה קלאש בסדרה חדשה של העידן בארנות הנמוכות, אני אמצא שם יותר טוב. שמאולתר לחלוטין, אנחנו נמצא שם יותר טוב מעידן בארנות הנמוכות. קורא את עצמי. אז חברים, תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בסרטון הבא שיהיה כמובן עם השחקן הראשי שלי. בקרוב ספיישל 10,000 סאבים אדיר, מחכה לכם אפילו הפתעות בסרטון שאני לא רוצה לגלות לכם מה אם אתם תגלו בסרטון עצמו, אז תצפו לספיישל הזה, זה יהיה ממש בקרוב. תודה לכולכם על 10,000 סאבים, פירוט כמובן ותודה יהיה בסרטון של הספיישל. אז נתראה בסרטון הבא חברים, יאללה ביי.